ראש קשה, הכל ינוחה, והכל יש שם חופה, והכל יאמרו, והכל יאמרו, אין קדוש קשה, הכל ינוחה, והכל יש שם בחופה, והכל, והכל, והכל יאמרו, אין קדוש קשה. הכל ידוך והכל ישם בחוך, והכל, והכל, והכל יאמרו, אין קדוש קשה. והכל יאמרו, והכל יאמרו, אין קדוש קשה. ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמיו ירוויח. הערב יהיה לרפואה שלמה מהרה לשמשון תפרה בן תנגות ולאורן בן גנט מהרה. בריאות התנה, באריכות ימים ושנים לעדינה בת פרייהות, פרייהות ועדנה וציונה דסטה, יזכו לגדל את הילדים בנחת וביראת שמיים. הערב גם לעילוי נשמת חיים נגר בן ברכה ולעילוי נשמת הוריי וחמים נוחתם עדן. היום נלמד שיעור חשוב מאוד, נסיעה בעול. יש מצווה כזאת לשאת בעול עם חברו. ויהי בימים ההם, ויגדל משה, ויצא אל אחיו, ויר בסבלותם. המדרש אומר מה זה ויר בסבלותם. היה רואה בסבלותם ובוכה ואומר, חבל לי עליכם, מי ייתן מותית עליכם, שאין לך מלאכה קשה ממלאכת עתית, והיה נותן כתפיו ומסייע לכל אחד ואחד מהם. המדרש מסיים ואומר, אמר הקדוש ברוך הוא, אתה הנחת עסקיך והלכת לראות בצערן של ישראל ונהגת בהם מנהג אחים, אני מניח את העליונים והתחתונים ואדבר עמך. זה שנאמר וייר אדוני כי שר לראות, ראה הקדוש ברוך הוא במשה ששר מעסקיו לראות בסבלותם, לפיכך ויקרא אליו אלוהים מתוך הסנה. עד כאן המדרש. אז כתוב, ויהי בימים ההם ויגדל משה. משה ידוע שגדל בביתו של פרעה, הוא היה בדרגה בכירה מאוד, נסיך, והיה רב משק בביתו של פרעה, והוא יצא אל אחיו וראה בסבלותם איך הם משועבדים בתית.
מה אמר? חבל לי עליכם, מי ייתן מותי עליכם? כבר מתחילה, עוד לפני שנתמנה מנהיג על ישראל, כבר היה מוכן למסור נפש על ישראל, כמו שאחר כך אמר, ואם עין מחן אינה מספרך אשר כתבת, כשהקדוש ברוך הוא חרה פה בעם ישראל על מעשיהם, הוא היה מוכן למסור נפש ואמר שאם הקדוש ברוך הוא חלה אותם, הוא לא רוצה להישאר בחיים, ושהקדוש ברוך הוא ימחה אותו מן העולם, לגמרי. וכמובן גם מספרך אשר כתבת. אבל כתוב במדרש דבר מתאים, שהיה נותן כתפיו ומסייע לכל אחד ואחד מהם. ובזכות זה, השם התפעל מאוד ואמר לו, אתה הנחת את עסקיך? אדם שגודל בארמון ויש לו דרגה בחירה כזאת, נסיך, לא חסר לו כלום. מה יש לו ללכת לחפש? צרות של אחרים, להתייסר, לבכות, להצטער, ואפילו למסור נפש בשבילם. אז הקדוש ברוך הוא אמר, כיוון שאתה סרת מעסקיך, אז אני גם אניח את כולם, ואני אדבר עמך, והשם דיבר איתו גם מתוך הסנה. הסנה זה שיח קוצני. מה, הקדוש ברוך הוא לא יכול לבוא באופן יותר מכובד, דווקא בתוך שיח של קוצים? אלא הקדוש ברוך הוא הראה לו שגם הוא משתתף בצערן של ישראל. מכל מקום הוא זכה לגילוי אלוהי בזכות זה שהוא שר לראות את אחיו. אבל אם נתבונן מה כתוב, כתוב שהיה נותן כתפיו ומסייע לכל אחד ואחד. כמה היו? מיליונים. איך יכול להיות שהוא סייע לכל אחד ואחד? אפילו אם זה לוקח דקה, אז רק בעוד כמה שנים הוא יסייע בעוד דקה למישהו. אז איזה סיוע זה דקה? הם משועבדים 18 שעות, והוא פעם בכמה שנים דקה נתן. למה? כי תעשה חשבון. כמה לוקח? אם הוא סייע להם כל הזמן, הרי כתוב שהיה נותן כתפיו ומסייע לכל אחד ואחד. אלא המדובר כאן לא בסיוע ממשי, אלא מאי? הסיוע שלו היה שנושא בעולם חברו, שזה אחד מן הקניינים שהתורה נקנית בהם. יש דרכים שונות לעשות חסד. אדם יכול להעניק לחברו ממון, יכול להעניק לו את כוחו, יכול להעניק לו את זמנו, אבל אדם שנותן את ליבו לזולתו, זה יותר מממון, וזה יותר מכוחו וזמנו. הלב זה עיקר האדם, ונתינת הלב היא עיקר הנתינה. כשאדם משתתף בצער זולתו, שמח בשמחתו, כואב כאבו, דומע עמו, הוא נותן לחברו את ליבו, ומעניק לו תחושת ביטחון שהוא לא נעזב. אתה לא לבד, אני כאן לצדך. אדם כזה נקרא בפי חכמים נושא בעול עם חברו. עכשיו נבין היטב איך משה רבנו הספיק לשאת את מסעם של ישראל על כתפיו. אלא כתוב מפורש, הוא היה רואה בסבלותם ובוכה ואומר, חבל לי עליכם, מי ייתן מותי עליכם? שאין מלאכה קשה ממלאכת הטיט.
והיה נותן כתפיו ומסייע לכל אחד ואחד מהם. זאת אומרת, ליבו של משה רבנו יצא אליו, בוכה בצערם, עד שמוכן למות תחתיהם. בזה הוא נתן כתף וסייע לכל אחד. כשרואים את משה הנסיך יוצא, בוכה ומוכן לתת נפשו תחתיהם, אין לך השתתפות יותר גדולה בנתינת כתף מזה. והמושג הזה נשרש בציבור בלי להבין מה מקורו. כשרואים בן אדם שצריך סיוע, אומרים תן כתף, תן כתף. אפילו בחיסולים אמרו תן כתף, תן כתף, ותקעו לכם זריקות. הנה אמרו לעצמם היהודים במצרים, איש של רעהו, משה אחינו נתגדל בארמון המלוכה כנסיך, בוכה עמנו וחש בצערנו, אנחנו לא בודדים לגורלנו, בואו נתעודד מזה, עיניו פקוחה עלינו. משה רבנו לא הקל עליהם את המסע פיזי בחומר ובלבנים, אבל בתמורה הוא העניק להם סיוע עמוק הרבה יותר, חימם להם את הלב הכאוב, זקף את גבם הכפוף, הצית זיק של אור בעיניים הכבויות. להבדיל, להבדיל מאלה שנחשבים מועמדים לראשות הממשלה בישראל, שהם נותנים כתף בשוק מחנה יהודה רק לפני הבחירות, ואוכלים שם על חשבון הבסטות ומבסוטים, ואחר כך לא זוכרים שיש בכלל יהודים כאלה. ואנשים מרגישים, כן, הוא בא, היה פה אתמול, וואי, וואי, הצטלמתי איתו וזה. יופי, שני טמבלים בתמונה אחת. הבכי הקורע של משה רבנו, מי ייתן מותי תחתיכם, הדהד כל העת באוזניים של ישראל כקרן אור בים של חשיכה. ורשי הקדוש אומר, ביר בסבלותם נתן עיניו וליבו להיות מצר עליהם. רשי בעצמו אומר שזה היה רק ראיית עין ותשומת לב, נתן עיניו וליבו להיות מצר עמהם. זו לא מעלה פשוטה. אדם מטבעו מתרכז בעצמו ובצרכיו. קשה לאנשים להרגיש את הכאב של הזולת. גם אם העיניים רואות שחסר לשני, ואפילו אם אתה משתדל להשלים לו את החסרון, לא תמיד זה השתתפות כנה בתחושות וברגשות של הזולת. לפעמים רואים אדם עני באמת חסר לו, אבל אתה רוצה להיפטר מהכאב שיש לך, לא בגלל שכואב לך עליו ממש. קשה לך לראות אותו במצב כזה. כדי להרגיע את עצמך אתה נותן. היית מעדיף לא לראות, לא להתקל. זה לא אומר שאתה נושא בעול. הגאון רבי חיים פרידלנדר, זכר צדיק קדוש לברכה, אומר, התורה אומרת על משה, ויצא אל אחיו וירא בסבלותיו, ללמד שמשה רבנו יצא מעצמו. מה זה יצא? יצא מהמעגל הסובב אותו והתבונן החוצה אל האחרים להרגיש מה חסר להם. מי יוצא מפינת החמד שלו, מקום שנוח לו, לחפש בעיות של אחרים לפתור להם? כמה אנשים כאלה אתם מכירים שכל עניינם להסתכל החוצה ולא על עצמם? כדי להגיע לדרגה של וייר בסבלותם, צריך קודם כל מן האדם שיצא אליו להחליט ברור שהוא מפסיק להתעניין בעצמו ויוצא מעט החוצה. כשאדם ירגיל עצמו במידה מופלאה זו להתבונן בצורכי הזולת,
יגלה עולם חדש גדול, מעניין ומרתק. זה נקרא עולמו של האחר. לפתע אין רק אני, אלא יש המון בני אדם, ולכל אחד תחושות, תכונות, צרכים ומצוקות, שמחות ודקויות. רבי אריה לוין, זכר צדיק קדוש לברכה, היה נושא בעול של הכלל וגם של הפרט. רעייתו הרגישה כאבים ברגליים והם הלכו לרופא, התיישבו בחדר. והרב אמר כך, דוקטור, הרגל של אשתי כואבת לנו. הוא לא ליווה אותה רק לרופא. הוא הרגיש ממש את הרגל של אשתו כואבת גם לו. זה נקרא נושא בעול, מרגיש ממש במצוקה של השני. ועכשיו תשמעו מעשה מדהים, מה זה גדלות של אדם. אלה שזכו ללמוד קצת שולחן ערוך, יודעים שהיה פוסק גדול בשם רבי דוד סגל, זכר צדיק וקדוש לברכה. הוא נודע בכינוי התז, התורי זהב. הוא היה חתן של הגאון רבי יואל סירקיס, הבח, בעל הבית חדש, בנישואים הראשונים. הוא שימש אב בית דין באוסטרה בשנים לפני גזרות תחבטת, והיה שם ראש ישיבה. מספרים עליו שפעם אישה באה והתחננה במר נפשה שימצא תרופה לבת שלה, שהיא מסוכנת למות. והוא השיב לה, אני לא רופא, ואני גם לא בעל שם. אבל היום תרצתי קושיית תוספות אחד, ואני נותן לך את התירוץ במתנה להגנה על הבת שלך. והבת נרפאה מחוליה. אז המעשה היה איתו. בתקופת הפרעות הנוראות שהראו לעמנו בשנות תח ותת, בשנים תו חת ותו תת. היה רשע גדול, בוגדן חמילינצקי. שם רשעי מרכב. הוא ריכז סביבו גדודי עיקרים נבערים וצמאי דם, והיו דוהרים באירופה גדולה לאורכה ורוחבה, וזורעים הרס וחורבן, שממה ובהלה. היהודים היו שנואי נפשם, והיו למאכולת חרבותיהם. בשנתיים נוראות אלה הם החריבו 750 קהילות מפוארות של יהודים, רצחו למעלה מחצי מיליון, וכמיליון נוספים גלו ממקומם בגלות קשה ומרה לחפש קורת גג לראשם ולחיות את נפשם. אחד מהיהודים היה הגאון רבי דוד סגל בעל התז. גם הוא ברח מאימת הצוררים ולחפש מקום שטרם הגיעו גדודי הפורעים. הוא ואשתו עשו דרכים קשות ומשובשות, וכל פעם שהה בכפר או עיירה אחרת בדוחק נורא ובצמצום מעין כמוהו. במשך כל חייו כננה בו אפשרות שרצה להגשים עוד מימי נעוריו, לעבוד את הבורא בהצניע לכת, שאיש לא יכיר אותו, לא במעלותיו, לא בגאונותו. אבל ההשגחה העליונה רצתה אחרת, ומשמיים פרסמו אותו בעקבות החיבור האדיר תורי זהב. אבל עכשיו בדרכים שהיה נע ונד, ביקש להגשים את שאיפתו לחיות כיהודי פשוט שלא מכירים אותו.
כל פעם שאלו אותו, מה שמך? אמר דוד. קלסתר פניו לא היה מפורסם, וכך עלה בידו להסתיר את הזהות. לצורך פרנסה, עבד כמנקר בבית מטבחיים של העיירה. המעסיקים היו שבעי רצון מהעבודה היסודית. באותה עיירה כיהן רב שלא היה בקיא בהלכות שחיטה וטרפות, אבל הייתה לו יראת שמיים עצומה, ובצירוף זה, זה הוביל שכמעט כל שאלה שהביאו לפניו בבהמה ובעוף, היה מחמיר, טרף, כיוון שהוא לא יודע את הדין, מה הוא יתיר, אולי זה טרף, אז תמיד הוא אמר טרף, רק במקרים שהם ברורים לגמרי, אז הוא הכשיר. אבל רבי דוד, ששימש מנקר בבית המטבחיים, שינה את פני הדברים. אלה שבאו למשחטה, התחילו להבין שהמנקר הזה מבין מאוד מאוד בהלכות שחיטה וטרפות. ראו שיש לו כוח להתיר בשאלות, עד שהוא הפך להיות הפוסק של בית המטבחיים, וכולם היו מרוצים. רבי דוד הטריף רק את הטרפות, והכשיר כל היתר. אחרי שבועיים הרב רואה פתאום שלא מגיעות שליחות יותר, שאלות, אין שאלות. אף אחד לא שואל אותו בדיני טרפות, איך יכול להיות? כל יום היו נכנסים כמה שאלות, שבועיים אף אחד לא בא. שלח את השמש שלו לברר מה קורה. הוא חזר אמר לו שבני העיירה מספרים בהתלהבות שיש איזה אדם אלמוני בשם רבי דוד, הוא מנקר בבית המטבחיים תקופת מה, והוא בקיא גדול בהלכות טרפות, והוא נוטה להכשיר בהמות ועופות לרוב, ומשום כך אף אחד לא רוצה לבוא לרב שבדרך כלל מטריף. הרב שמע, גביני עיניו הצטמצמו בחומרה, זו פגיעה בכבוד הרבנות. איך יכול אדם להציב עצמו פוסק במקום שבו מכהן רב בישראל, כנסת שבעה טובי העיירה, ובעצה אחת הוחלט להציב את המנקר העצמאי בעמוד הקלון. מה זה? תצר בפתח בית הכנסת, ובמקרים מסוימים אוסרים בו בני אדם שהפרו את תקנות הקהל או פרצו גדר בחומות הדת. זה תא קלון. כל מי שנכנס לבית כנסת רואה את זה שקיבל את הקלון. וכיוון שהורה המנקר הלכה בפני הרב, פסקו להניחו 3 ימים בתוך הצינוק הזה, והובילו את התורי זהב אחר כבוד לתא צפוף. הוא לא נעלב, הוא לא הרגיש צער, הוא תמיד חיכה לזה שיהיה אדם פשוט ולא יחלקו לו כבוד. הוא העביר את 3 ימים בלימוד תורה בעל פה, ואחר כך ישוב לאלמוניות שלו כמו בהתחלה. אבל אז קרה דבר. באחד מימי המעצר הוא הבחין בילדה קטנה בוכה כשהיא יוצאת מבית הכנסת. מדוע את בוכה? אז היא השיבה לו בכל חנוק, הוריי עניים מרודים, אספנו פרוטה לפרוטה לקנות עוף לשבת, ועכשיו התעוררה שאלה בעוף, והרב פסק שעוף טרף. אמר לה, תגישי לי את העוף. פשפש הטס בעוף כולו, ומצא שעל שאלה כזו בדיוק שיש בעוף, הוא כתב בחיבורו תורי זהב, ופסק להכשיר לכתחילה. אבל הוא ידע, בהיותו נתון מאחורי סורג ובריח,
אף אחד לא יקבל את הפסק שלו. הרי הוא בקלון בגלל זה. אז מה, הוא יכול להגיד שזה מותר? מה עשה? אמר לילדה, תלכי לרב, תגידי לו שיפתח שולחן ערוך בסימן פלוני, בסעיף פלוני, ויראה שהתז פוסק להכשיר במקרה כזה. הילדה עשתה כמצוותו. הרב היה תמוע בעיניו מה שאומרת הילדה, אבל הוא החליט לראות את התז, ומיד הבין שטעה בפסק. אמר לילדה, עוף כשר, לכי ותאמרי להורייך. יצאה ילדה שמחה, מאושרת, אבל הרב נכנס לפחד גדול. אם המנקר הזה כל כך בקי גם בסעיפים הקטנים, בשולחן ערוך ובנושאי כליו, מסתם הוא תלמיד חכם מובהק. איך העזתי להושיבו מאחורי סורג ובריח? מיד הוא רץ בעצמו להוציא את המנקר מהכלא, ביקש ימחה לו, וגזר עליו בגזרת מרא דאתרא, אדון המקום, שיחשוף בפניו מה זהותך האמיתית. בפני התז לא עמדה ברירה, הוא אמר לו, אני מחבר טורי זהב. הרב כמעט התעלף, נפל על רגליו, ביקש מחילה בדמעות שליש, והתחנן לפניו שישב על כיסאו. דבר המעשה התפרסם בעיירה כאש בשדה קוצים, וכולם נערו ברחובות העיירה לכיוון בית הכנסת. הרב שלח את השמש לכנס את כולם, ובמעמד בני העיר עלה הרב לבימה בדמעות בעיניו ואמר, קהל קדוש ונכבד, הריני להודיעכם כי חטאתי בשגגה בביזיון תלמיד חכם מגדולי הדור ממש. איש לא הבין על מה הוא מדבר, ואז מיהר להעמיד לצידו את התז, והשתתח אפיים ארצה פעם שנייה לעיני הקהל, וביקש ממנו מחילה. האלמוני שכולנו זלזלנו בו, אינו אלא הגאון האדיר רבנו התז. ככה הוא זעק באוזני הקהל הנדהם. חשבנו שהוא איש פשוט מן השורה, אוי נא לנו כי חטאנו. ואז התחילו לעבור כל בני העיירה לפניו, ביקשו מחילתו בפנים נכלמות, ובזה לא תם העניין. הרב של העיירה התאושש מעט, היכה בכף ידו על בימת בית הכנסת, שקט הסתרר. נתקבלתי עליכם לרב לפני שנים רבות, אך לא אהין לכהן ברבנות בעיירה, בה מתגורר רבנו התז. מעתה נקבל עלינו כולנו את מרותו, הכריז בקול גדול, וזכות היא לנו להסתופף בצילו ולזכות להנהגתו. והכתיר את התז לרב של העיר, עיירה. סוף אותו יום, כששב התז לביתו, רעייתו תמהה בפניו בקול, תכננת לחיות עד יומך האחרון באלמוניות מוקפדת, איך זה שהסכמת לוותר על כל זה בעבור עוף אחד? התז השיב לה בנחת, אמנם כן, תכננתי לחיות ולהיפטר מן העולם בצניע לכת. ראיתי בכך מטרה נשגבה ועילאית, וללא ספק הייתי משיג מעלות אדירות אם הדבר היה עולה בידי. אולם היום שראיתי דמעותיה של הילדה הקטנה בבית הכנסת, חיפשתי דרך למחות אותם ולעלות חיוך על פניה. הפכתי בדבר והבנתי כי אין דרך אחרת מלבד להכשיר את העוף באופן הזה שידעו שזה אני. ידעתי שיש סיכון שאני אתגלה, אבל לא יכולתי לראות צער של ילדה יהודיה. אז לא הבנת נכון, לא ביטלתי את התוכנית בגלל עוף שהוטרף, אלא בגלל דמעות של ילדה. זה נקרא נושא בעול,
אפילו עם ילדה, לרומם אותה, את רוחה, את משפחתה, שאין להם מה לאכול לשבת. זה העוף היחידי שחסכו. איזה שבת יהיה להם, איזה צער. אם הילדה בוכה כבר מעכשיו, מה יהיה כשהשולחן ירק? אז הוא החליט לוותר על אלמוניותו. עכשיו שתבינו, סיפרנו בהרצאה הקודמת על הגלגול של הבחור מנובהרדוק. נובהרדוקר גלגול. הוא גילה מי הם ה-36 צדיקים נסתרים בדורו. בין הצדיקים שהוא מנה היה גם הגאון מווילנה. אבל הוא מנה אותו חמישי. איך יכול להיות כולם התפלו? הגאון מווילנה, גאון הגאונים, הוא חמישי? יש ארבעה לפניו? אז הוא אמר להם בגלל שהוא מפורסם. אז רואים שהפרסום מגרע. מפסידים בגלל זה. הרב שטיינמן, זכר צדיק ברכה, אמר שכל מה שהיה מפורסם על הגאון זה עדיין אפס קצה ממה שמוסתר. לכן הוא נקרא צדיק נסתר. אבל הפרסום שהתפרסם, מה שהתפרסם, שהוא לא פרסם הוא, נתפרסם, מה לעשות? אנשים שקרא איתו ואיתם דברים פרסמו. זה גרע אותו למקום החמישי. אז תארו לכם מה היה מוכן הטז להפסיד, איזה מעלות, בשביל שילדה לא תבכה, ויהיה להם עוף לשבת. נו, כמה אנשים יהיו מוכנים לעשות כדבר הזה? עכשיו אנחנו נלמד איך זה עובד. למה אנחנו צריכים להיות נושאים בעול? בימי שלמה המלך, השמדי מלך השדים, הוציא מתחת לקרקע אדם משונה עם שני ראשים. מה שהיום אתם שומעים, תאומים סיאמים עם שני ראשים. האדם הזה בעל שני הראשים נשא אישה ונולדו לו שבעה בנים. אחד מהם, רק אחד עם שני ראשים. השישה עם ראש אחד. לימים הוא מת. ואז פרץ ויכוח בין השבעה ילדים בעניין הירושה. זה עם השני ראשים רוצה לקבל שני חלקים מהירושה. והם טוענים, מה פתאום, אתה אחד. טוב, בסוף היו צריכים להגיע, כי אף אחד לא ידע איך לפסוק, לשלמה המלך. קבעו את המשפט למחרת. בחצות הלילה נכנס שלמה המלך להיכל, עמד לפני הבורא ואמר, ריבונו של עולם, כשנגלית עליי בגבעון ואמרת לי, שאל, מה אתן לך? לא שאלתי לא כסף ולא זהב, אלא חוכמה, שאוכל לשפוט בצדק את הבריות. שמע הקדוש ברוך הוא תפילתו והבטיח לו שבבוקר ישפיע עליו חוכמה ובינה שיכריע בין האחים. כשהגיעו השבעה התייצבו בהיכל המלך, שלמה יושב על כיסאו, ביקש להביא מים רותחים. קרא את האח עם שני ראשים, כיסא ראש אחד עם מטלית, ועל הראש השני יצק את המים הרותחים. ואז נשמע, וואו, אדוני המלך, אנחנו מתים. אני בן אדם אחד, לא שניים. זהו. שני הראשים צעקו ביחד, אז זה בן אדם אחד. אם היה צועק רק הראש הזה, אז השני נפרד. וככה התברר שהוא אחד. למה סיפרנו את זה? הסיפור הזה נוגע במושג שלנו, נושא בעול עם חברו. יש שאלה, איך מבקשים מאיתנו לדאוג לזולת, לצאת לזולת, להרגיש את השני, לחוש תחושותיו. נולדנו לבד. ונמות לבד. אז למה מבקשים איתנו לדאוג לשני?
התשובה היא פשוטה, עם ישראל זה נשמה אחת. אנחנו אמנם מחולקים בגופים למיליונים, אבל שורש הנשמה זה נקרא קומת ישראל, כלל ישראל. עם ישראל זה נשמה אחת, כמו פאזל שיוצר נשמה אחת. וקומת ישראל זה קומה אחת מורכבת מרמה חברים ושסה גידים. כמו שאנחנו נדרשים לחוש בכל כאב שיש לנו, אף פעם הראש לא יגיד, מה אכפת לי, מה האצבע כואבת לי למטה ויש לי ציפורן חודרנית, מה זה מעניין אותי, זה רחוק ממני, אני נמצא פה, אם יש ברגל בעיות שהיא תסתדר. מישהו אומר דבר כזה? אין דבר כזה. כל הקומה הזאת זה אחד, לא משנה איפה יהיה כאב, כל האיברים מרגישים. ככה אנחנו צריכים שכולנו נרגיש אחד את השני ולא להתעלם, כמו שלא נתעלם לא מהרגל ולא מהציפורן ולא מהיד. כשאדם לא מרגיש את הכאב של הזולת, מצבו קשה ונורא, סימן שהוא מנותק. כשאדם אינו חש בגוף כאב אחד מעבריו, זה סימן שיש נמק וצריך קריטה. זה מצב מסוכן שכבר לא מרגישים. וריבותינו אמרו, אל גינת אגוז ירדתי. למה אגוז? למה נמשלו ישראל לאגוז? אם שמים ערימה של אגוזים ואתה מושך אגוז אחד, כולם מתפרקים, כי אחד תלוי ואחד עומד על השני. קומה אחת אנחנו, אחד בשביל כולם וכולם בשביל אחד. פעם הגאון רבי רפאל ברוך טולדנו, זכר צדיק קדוש לברכה, סבל באחרית ימיו כאבים עזים, היה מרותק למיטה, סבלו בל יתואר. אבל לעיתים זומנות היה נושא קולו וזועק, אוי אוי, ריבונו של עולם, בניך בצער, בניך אהוביך נתונים בגלות קשה ונוראה, אוי, תגאל אותם למען שמך, אוי אוי אוי, היה צועק. הבן שלו שאל אותו, אבא, למה אתה צועק? אמר לו, כשהכאבים מציפים את גופי בכל האיברים והגידים, או, זה הזמן שאני ממחיש לעצמי במעט את הכאבים הנוראים שסובלים אחינו בית ישראל בכל מקום, ברוחניות ובגשמיות. מהכאב המר אני זועק זעקת אמת, כי אני מרגיש את הצער ואת הכאב על היגון של אחי ואחיותיי. בלי להרגיש, אז אתה לא מרגיש מה שיש לאחרים. מתי שאתה מרגיש, אתה יכול גם להרגיש מה האחרים מרגישים. בפרשת וירא, התורה מונה את שמות בני ישראל בזה הלשון. אלה ראשי בית אבותם, בני ראובן, בכור ישראל, חנוך ופלו, חצרון וחרמי. ובני שמעון, ימואל בימין ואוהד ויכין וצוחר. ואלה שמות בני לוי לתולדותיו, גרשון, קהת ומררי. 200 שקלים אני נותן למי שיגיד לי למה השתנה בפסוק בני שמעון, בני ראובן, ואלה שמות בני לוי לתולדותיו. למה הפסוק שינה? למה לא אמר בני לוי, כמו שאמר בני ראובן, בני שמעון? תגיד בני לוי. למה אומר ואלה שמות בני לוי לתולדותם? 200 שקלים בהצבעה. כן, דבר. מה? מה? לא שומע. לכולם יש חלקה בארץ. לכולם יש חלקה בארץ. מה שוני? לאמן.
לא זה הסיבה. מה? מה הם? לא, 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 לא. מה השאלה הייתה כבר פעמיים? כן? מה? לא, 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 לא. טוב, אז אני אגיד לכם למה. השלה הקדוש אומר, למה התורה העריכה ואמרה ואלה שמות בני לוי לתולדותם, לא כמו בני ראובן, בני שמעון? הוא אומר, שבט לוי לא השתעבד תחת יד המצרים, אבל הצער של לוי היה כל כך גדול, של לוי, האח, לוי, היה כל כך גדול בראותו את אחיו נאנקים וסובלים בגלות המרה והקשה, עד שקרא את שמות שלושת בניו על שם הצער של האחים שלו. גרשון, על שם שהם גרים בארץ זרה נוכריה ונוכרת. כהת, על שיקחו המצרים את שיניהם בעבודת פרך נוראה. ומררי, על שם שמררו את חייהם בעבודה קשה. הקדוש ברוך הוא כל כך אהב את זה וחיבב את זה, שלמי בשמות בניו הדגיש עד כמה כואב לו וקשה לו, שהוא מוכן לקרוא את השמות של הילדים שלו על שם הצער והייסורים שעוברים אחיו. זה מה שהוא יכול לעזור להם, להראות שהוא משתתף בצערם, שהקדוש ברוך הוא חיבב את הדבר ואמר, תוסיף בתורה משה ותכתוב באלה שמות, זה לא סתם שמות, באלה שמות בני לוי לתולדותם, לא כמו בני ראובן, בני שמעון. וכך מצינו גם אצל משה רבנו, שציער את עצמו עם ישראל כשיצאו למלחמה נגד עמלק. אומרת הגמרא, לעולם יצער אדם עם הציבור, שכן מצינו במשה רבנו שציער עצמו עם הציבור. איך מצינו? בידי משה כבדים, ויקחו אבן וישימו תחתיו וישב עליה. ככה מושיבים את משה רבנו על אבן, חסר להם קריות להביא לו, הנה אני אפילו הביאו לי קרית. למה לא הביאו לו קרית? הוא לא רצה. הועיל בישראל שרועים בצער, גם אני אהיה מהם בצער. לשבת שעות רבות על סלע, הוא היה למעלה מגיל 80, זה לא כל כך קל, וגם להחזיק את הידיים כל הזמן למעלה, זה לא קל. אבל הוא השתתף בצער שלהם שהם נלחמים לעולם. יצער אדם עצמו עם הציבור, שכן מצינו במשה רבנו שציער עצמו עם הציבור. בשנת תרע"ד, מלחמת העולם הראשונה, אירופה רעשה, קרבות בכל מקום. רעייתו של החפץ חיים מתעוררת מהשינה בשעה מאוחרת, מבחינה שהרב לא במיטה, בבהלה מחפשת אותו ונדהמת לראות אותו בפרוזדור הצר והקר, זה אירופה, שוכב על ספסל עץ קשה ורעוע, ידיו מונחות מתחת לראשו, בלי קרית, בלי סמיכה, בלי מזרון. למה אתה לא במיטה? עם דמעות הוא אומר לה, אחינו בית ישראל שרויים בצער נורא, רבים איבדו את הבית ואת הרכוש בסערת המלחמה, בחורי ישראל נלקחו לחזית, שוכבים עכשיו בשוחות חשוכות, משק כנפי מלאך המוות נשמע מעל ראשם, איך אני אצטנף בתוך מיטתי החמה בשעה כזו? האם לא מוטל עליי לישא ולו במעט בעול עם זולתי? זה נקרא נושא בעול. הוא הרים למישהו משהו?
לא, אבל הוא מרגיש בצרתם, הוא דואב את מצבם. גם זה נקרא נושא בעול. עכשיו מארגנים זעקה של נשים לפני הקדוש ברוך הוא, בגלל הצער לא רק שיש לעם ישראל בגלות הזאת, אלא צער השכינה שרוצה כבר לגאול אותנו, ואף אחד לא צועק ממש. אז מתארגנות, כבר יש למעלה מ-500 נשים, מחכים לכמה אלפים, ואז תהיה זעקה גדולה לשם, שאנחנו מצטערים, שהשכינה מצטערת בגללנו, ומבקשים שהקדוש ברוך הוא יחמול עלינו ועליו גם כן. אז כל הנשים החכמות יזדרזו לרשם. אנחנו מוצאים גם שהקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו מצטער בצרתם של ישראל, גם של הכלל וגם של אדם פרטי. הנביא ישעיה בסמך ג' אומר, בכל צרתם לא צר. הקדוש ברוך הוא בעצמו במצר כשאנחנו בצרות. ובאופן הפרטי נאמר בתהילים צדיק א', עמו אנוכי בצרה, עם כל אחד ואחד. והקדוש ברוך הוא, הזכרנו, התגלה למשה בסנה דווקא, שיח קוצני, כי הוא גם כן מצטער בצערם של ישראל המשועבדים. והבטיח הקדוש ברוך הוא ליעקב אבינו, אנוכי ארד עמך מצרימה. מצרימה זה מלשון מצר. אני אהיה איתך שמה, ואני אעלך גם עלו. ריבותינו במדרש בשיר השירים רבה ב' ד' אומרים, אמר רבי ראובן, אילו לא היה דבר כתוב, אי אפשר לומר. כתוב בישעיה סמך ו', כי באש אדוני נשפט. לא כתוב, כי באש השם שופט, אלא הוא בעצמו נשפט. ואמר דוד, גם כי אלך בגיא צל מוות לא ירא רע, כי אתה עמדי. איפה? בגיא צל מוות. אם אני אלך, אני יודע שאתה עמדי בגיא צל מוות. השם לא עוזב אף אחד. והמדרש מעיד, אם זה לא כתוב, אי אפשר לומר זאת, שהקדוש ברוך הוא בעצמו נשפט עמהם על מעשיהם. את הפירוש הבא אמר רבי ישראל מרוז'ין, כשהיה בבית הסוהר במצור ובמצוק. הוא אמר את אותו פסוק, אבל תשמעו איזה הסבר הוא אמר, מדהים. גם כי אלך בגיא צל מוות לא ירא רע, לא ירא, לא ירא, פה הוא עצר, לא ירא, לא ירא. יהודי לא צריך להתיירא מפני איש, גם בגיא צל מוות. אבל מה כן? מה גורם ליהודי צער נורא? שהשכינה בצער. לכן הוא סיים, רע כי אתה עמדי. מתי רע לי? כי אתה עמדי, שאני מצריך אותך להיות איתי בכלא. גם כי אלך בגיא צל מוות לא ירא, אני לא ירא מכלום. אבל רע, רע זה בגלל שאתה עמדי. זאת אומרת, אדם שעושה עבירות, הקדוש ברוך הוא אומר, קלני מראשי, קלני מזרועי. הקדוש ברוך הוא בוכה על זה שהוא צריך להעניש אותנו, כי מידת הדין מחייבת, והקדוש ברוך הוא לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה. פעם אחת חיים טופול התראיין, ובראיון הוא אמר שאבא שלו פעם אחת נתן לו שני פליקים עם יד גדולה, והוא ידע שאם הוא לא יעשה את עצמו מת, אוי ואבוי מה יבוא אחרי השני פליקים. אז הוא שיחק אותה מת.
ואז פתאום אבא שלו, היים, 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 התחיל לחבק אותו, לנשק אותו, לא, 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 שלא ימות לו. ואז הוא ראה כמה אבא שלו אוהב אותו, שהסתירות היו מאהבה. אז זאת אומרת, בן אדם צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא, גם אם נותן לנו שני פליקים, הוא בוכה. הוא בוכה. במסתרים תבכה נפשי מפני גבה, אומרים חכמים, הקדוש ברוך הוא בוכה במקום שנקרא מסתרים, מפני שנתלה גאוותן של ישראל וניתנה לאומות העולם. והרב יעקב ברייש, זכר צדיק וברכה, שהיה בית דין בציריך, אמר את זה בספר חלקת יעקב, שהיום רואים שאנשים יהודים במקום לכבד תלמידי חכמים אמיתיים, אברכים, בני ישיבות אמיתיים וכו', מעריכים זה דוקטור, זה פרופסור, זה טמבל, זה... מעריכים אנשים עם שמות של גויים, ונתלד אהבתן של ישראל במקום להתגאות ביהודי המקורי, מתגאים בשל אומות העולם. על זה בוכה הקדוש ברוך הוא גם כן. בשנת תפרש נון ה' להבות ענק בשמי בריסק, שריפה אדירה קילתה את כל מה שנקרא בדרכה. בתים הפכו למאכולת אש, אנשים הפכו מחוסרי כל. באחד הבתים שלא ניזוק היה רב חיים בריסק, הבית שלו היה בקצה העיירה, לא הגיעה אש, ולכן כולם תמהו, רואים אותו צועד בלילה לעליית בית הכנסת ומסדר לו מקום לישון. שאלו אותו, מה כבודו עושה? אשתו מבקשת ממנו, תחזור הביתה, תישן. לא, הוא החליט להתייסר על הספסלים של העץ הצרים בבית כנסת למעלה. הוא אמר, אני רוצה לעזור ליהודים של העיר לשקם את חייהם לאחר השריפה. אבל כדי שאני אוכל לעשות זאת, אני צריך לחוש בדיוק את תחושותיהם. אם אני לא ארגיש צער שעובר עליהם בשינה מחוץ לבית, איך אני אסע בעולם? אז רואים שאדם צריך להרגיש בשביל שיוכל לשאת בעול. רק בעלי לבבות מיוחדים יכולים להרגיש בלי להרגיש באופן פיזי. אבל אם לא, צריך להרגיש. לכן, הרבה רבנים גדולים אמרו, אתה רוצה לדעת מה צפוי לך, מה יכול להיות, אתה רוצה לדעת, תיכנס לבית חולים פעם בשבוע, תעבור במחלקות, תראה ממה מתייסרים אנשים, תראה אנשים שאומרים להם שצריכים להיפרד, ואז תוכל אולי להבין כמה רחמים וחמלה עליהם ועליך, שאתה לא מבין שיכול להיות שאתה תהיה הלקוח הבא בבית חולים. עכשיו, כמה דורשים מאיתנו להיות ערים וקשובים לצורכי הזולת? נלמד ממסכת שבת סמך זן. אדם רואה שאחד מהאילנות שלו חולה, יש לו כמה דונמים של עצים, יש לו אילן אחד חולה, הפירות שלו לא מגיעים להבשלה והם נופלים בהיותם בוסר. מה אמרו לו חכמים? תצבע את גזע האילן בצבע אדום, שהעוברים ושבים יכירו שהאילן חולה והתפללו עליו שיניב פירות בשלים ומתוקנים. מאיפה מביאה הגמרא ראיה שכך צריך לעשות? מהמצורע. אדם שהצטרע, כתוב שהוא צריך לקרוא על עצמו תמה, תמה. למה? להודיע לבריות שיכירו בעליבותו ויבקשו עליו רחמים. אבל זה צריך להבין איך הגמרא לומדת דבר קל מדבר חמור ביותר. אדם מצורע, זה צער גדול, זה כאבים, זה בושות, בזיונות, מנותק מאשתו, משפחתו, רעב, מכריו, מנודה, לא יכול להתפלל במניין, אף אחד לא מתקרב אליו. אדם כזה, זעקות שלו, תמה, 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 בטח יעוררו את הלב של האנשים לרחם עליו, מסכן.
בגלל לשון הרע כזה עונש. אבל אדם שיש לו אילן אחד מתוך אלף אילנות שהפירות שלו נושרים, צריך לשים פס אדום בשביל שכולם שעוברים יראו את הפס אדום ויתפללו על האילן הזה. זה דומה? אומר הסבא מקלם, כן, זה דומה. כי נסיעה בעולם הזולת זה לא קשור בכלל מה הקושי שנתון בו הזולת. מי שנימי הלב שלו נעים רק שהוא רואה מראה מזעזע ונורא, זה לא נקרא שהאדם הזה נושא בעול, זה פשוט הוא רק שני וקשה לו לסבול. נסיעה בעול זה שותפות. שותפות נדרשת בכל מצב. צריך לחוש את התחושות של בעל הפרדס. חבל לו שכל אילן בין שנים רבות פתאום לא נותן פירות. ואפילו אילן אחד. ולכן קבעו חכמים שצריך להשתתף בצערו ולהתפלל על האילן. אתם רוצים לראות כמה אנחנו לא רגישים? נכון, הייתה עכשיו תקופה שלא היה גשמים. כמה הצטערו וכמה שמחו. אפשר לצאת בלי הרבה בגדים. אפשר ללכת בכיף. מזג אוויר נוח. סבבה. קיצי, אביבי. גשמים. קר. צריך לבוש זה. מתלכלכים. שפריצים. באוטו לא רואים טוב. כל מיני. אבל לא על זה אני מדבר. כמה הצטערו, הלכו לישון על קרש או על ספסל, כמו ששמענו, בגלל שלחקלאים אין מים עכשיו, וכל הגידולים שהם תרחו חצי שנה, יכולים ללכת פייפן, ולא יהיה להם כלום, והם יפסידו אלפים ומיליונים. מי מצטער בצער החקלאים? ואחר כך אנחנו נבכה, למה עגבניה 24 שקל? כי לא התפללת שיהיה גשמים לחקלאים, אז תשלם בבלה. מי נושא בעול ככה שרואה את הבעיות שיש לכולם? מי? זה מראה שאנחנו רחוקים מהמידה הזאת מאוד. אתם יודעים למה נבחר משה רבנו להיות המנהיג של עם ישראל? רק בגלל שהוא היה נושא בעול. בגלל שהוא התערב כשהיכו אחד את השני, למה אתה כרעך? כשהוא היכה את המצרי שעשה מעשה לא יעשה עם אשת איש, ושהוא נלחם עם הרועים אצל בנות יתרו להציל אותם, הוא נשא בעול בכל מקום. כל מקום היה אכפת לו. Oh, זה יכול להניג את העם. זה ידאג לעם. ורואים מי יצא ממנו. הרועה הנאמן. פעם רבי משה לוי מססוב הלך בעיר ושמע שני גויים שיקורים. אחד שאל את חברו, סטפן, אנחנו חברים טובים, נכון? תגיד, תואם אותי? אמר לו, אם אתה אוהב אותי, תגיד לי, מה מכאיב את ליבי? אז הוא אמר לו, איך אני יודע מה כואב לך? אז אמר לו, סטפן, אחי, אתה לא באמת אוהב אותי. כי אם היית אוהב אותי, היית יודע מה חסר לי, מה כואב לי. מי שאוהב, יודע מה חסר לשני, נכון? מאיפה יודעים? מאמא. אמא יודעת מה חסר לילד? מתוקי, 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 אני יודעת, הרטבת, נכון, נכון. אני אחליף לך, אני אחליף לך. אתה צמא, אתה צמא. היא דואגת, היא כל רגע לידו, מסתכלת אם הסמיכה חיסתה אותו או לא, זה אוהבת. היא דואגת לחסרונו כל הזמן. זה נקרא אבא. שאדם באמת דואג לשני כל הזמן. ביודע הוא מרגיש בצערו. אני רואה שהפנים שלך לא כל כך היום.
זה מה שאמר יוסף. יוסף אמר לשר המשקים ושר האופים, מדוע פניכם רעים היום? הוא הבחין שיש משהו. מה אתה מתערב? מה כל אחד שאתם רואים זה שואלים אותו, תגיד מה רע לך? כאילו מה? תפתור לי את הבעיות? יש לי חוב 400,000. לא שואלים, למה? שלא נסתבך. אחר כך יגיד, לא, סליחה, אני לא, זה אין לי, אין לי. אז זאת אומרת, נושא בעול זה אדם שאכפת לו מזולת. ואהבת לרעך כמוך, אמר רבי עקיבא, זה כלל גדול בתורה. קשה לבקש מבן אדם לדרוש, לאהוב את הזולת כמו שהוא אוהב את עצמו. אבל כל מה שאני תורח מעושה עבורי, צריך לעשות גם עבור זולתי. איך זה אפשרי? אומר הרמב״ם בלכות אבל, י"ד, ואהבת לרעך כמוך, כל הדברים שאתה רוצה שיעשו אותם לך אחרים, עשה אתה אותן לאחיך בתורה ובמצוות. זה ואהבת, אומר הרמב״ם. אז הנה יש לנו כלי מדידה. תשים את עצמך מול זולתך, קובע הרמב״ם, ועכשיו תחשוב, מה אתה מצפה שהוא יעשה לך? עכשיו תהפוך את זה. תעשה עכשיו אתה מה שאתה ציפית שהוא יעשה לך, תעשה לו. אם אתה מצפה שהוא יכאב את כאבך, והוא ישמח בשמחתך, ויזדהה עם תחושותיך, אתה נדרש לעשות כמו כך. ועכשיו תראו איזה הנהגה, לא יאומן כי יסופר, עד כמה זה חמור שאדם לא נושא בעול. בבית של הגאון רבי ברוך פרנקל, זכר צדיק וקדוש לברכה, נשמעו קולות צהלה ושמחה. הבן היקיר משתדך בשעה טובה ומוצלחת. הוא היה גאון עולם, רבי ברוך פרנקל. הוא היה חותן של רבי חיים מצאנז. הוא חיבר ספרים ברוך טעם, עטרת חכמים ואמרי ברוך, הגאות לשולחן ערוך וכו'. אז הבן שלו מתחתן עם בת חסודה וצנועה, והתעתדו המחותנים להגיע לגמור את השידוך למזל טוב. וורט, וורט קוראים לזה, וורט. וורט זה דיבורים, דיבורים. הולכים לדבר על התנועים, על התנאים, מה, מו, מי נותן, מה, איך עושים וכו'. טוב, נקישות בדלת, המחותנים עמדו בפתח, כולם שמחים ועליצים, והנה נכנסו לבית ונחרדים. רבי ברוך, האבא של החתן, מכונס בהרהורים נוגים. חששו, אולי הוא מצא פגם בשידוך, שאלו בזהירות, אבל הוא אמר, חלילה, לא מטיל שום פגם במום. אז למה אתה עצוב? היום זה הערב הגדול. אמר להם, נודע לי שבקצה העיירה שוכב יהודי, מתייסר בחוליו. ואני בצער, וקשה לי לשמוח כשאני יודע שהיהודי הזה מצטער. מה הם אמרו? זה העניין. נו, אז אפשר כבר לשמוח, אפשר לגשת לשידוך. ועכשיו התהפך הכל. הדברים שהם אמרו היו מורת רוח באוזניו הרגישות, והודיע להם מיידית שהוא מבטל את השידוך על המקום. אני לא חפץ לשדך את בני עם בת למשפחה שלא מסוגלת לחוש את צערו של הזולת. וזהו, ביטל את השידוך. שמעתם דבר כזה? היה עוד דבר כזה, שמישהו ביטל שידוך. החתן ראה את הכלה, שהתרנגולת בחוץ הייתה עושה פרפרפרפרפר ומפרקת שם כל מיני דברים, והיא נקשה ובעתה בתרנגולת להעיף אותה. ראה אותה ככה, אמר סלמת והלך. הוא עשה תרגיל שהוא השתגע וזה פה ושם, שהם כבר לא רצו, בשביל לא לפגוע בה, שהיא לא... זה כמו שאתה רואה אחד שלוקח חתולים בזנב ומסובב אותם ובום, מעיף אותם על זה. אתה תתחתן עם אחד כזה? אז מה זה משנה אם זה תרנגולת או חתול?
תשמעו עכשיו פסק הלכה מדהים. הרב הגאון רבי חזקאל אברמסקי, זכר צדיק ברכה, עבר ברחוב והבחין בילדה בוכייה. מדוע את בוכה? החברה שלי בכיתה אמרה שהבגד שלה יפה יותר מהבגד שלי. מה שמך? רבקה. לכינה ילדתי לביתך, תאמרי לכולם, פגשת את הרב של הרחוב, והוא אמר לך שהשם שלך הוא היפה ביותר מכל השמות של הילדות, ושהבגד שלך היפה ביותר מכל השמלות בכיתה. אור הוא פניה, מיירה כחץ מקשת הביתה, לספר על פסק הלכה שיצא מפיו של הרב, הנוגע למעמדה הרם. היה שם אברך צעיר שהתלווה לרב ושאל אותו, מה זה היחס הזה המיוחד שקיבלה הילדה הזו? הרב אמר לו תשובה עם יסודות נאמנים. ישעיה הנביא פרק כ"ה כותב, ומחה אדוני אלוהים דמעה מעל כל פנים, מעל כל פנים, אפילו מפנים של ילדה קטנה. ואם כך דרכו של הבורא, אנחנו מצווים ללכת בדרכיו, והלכת בדרכיו, אז איך נוכל להתעלם מבכי של ילדה קטנה? לכן אני פסקתי מה שפסקתי. זה גם היה עם התז, מהדמעות של הילדה, וויתר על אלמוניותו. החזון איש דלתו נעולה משך שעה ארוכה, יושבים בפנים זוג מבוגרים, בעל ואישה, והם שוחחים עם הרב. נדיר שהוא משקיע כל כך הרבה זמן בזוג. ניסו להקשיב על מה הולך שם. פתאום שמעו את הקול של הגבר אומר, זה לא יותר מדי? החזון איש אומר, 200 חבילות סיכות וכאלף כפתורים. שומעים את הבן אדם אומר, זה לא יותר מדי? אז החזון איש אומר, טוב, נקנה רק 700. העיניים התעגלו, לא מבינים על מה מדברים שם. אחרי שהם עזבו, סיפר החזון איש, הזוג הללו ניצולי שואה, אודים מוצלים מאש, איבדו הכל בחורבן, וכאן בארץ הקימו את ביתם. רוצים לרוות מעד נחת אחרי השכול, מבקשים לפתוח חנות צדקית, לא ידעו למי לפנות, באו אליי. האם התפקיד של הרב לשמש יועץ בענייני סדקית, חוטים, כפתורים ומחטים? שאלו בעדינות בני הבית. אמר, זה העזרה שהם היו זקוקים עתה. איך אני לא אנצל הזדמנות פז לשאת מעט בעול עם אומללים אלה שעולמם חרב בעדם? עוד מקרה עם החזון איש. הרופאים ציוו אותו בזקנותו לצעוד מדי יום כברת דרך, לחלץ עצמותיו, להשיב רוחו. הוא עובר עם המשמש שלו עם מקל, ונתקלו באדם פשוט עם עיניים עצובות וראש מורכן. הרב חילץ את זרועו מזרוע המשמש, תמך בו, אחז בקצות המקל בשתי ידיו והתחיל לרקוד לפני היהודי ברחוב של העיר. היהודי התבונן בריקוד של הרב הישיש בחיוך, חיוך קלוש על פניו ועל עיניו הכבויות. כשראה החזון איש שכבר הציף החיוך את פניו, נפרד ממנו לשלום והמשיך בצעידה. מה היה הסבר? עוד יהודי ניצול שואה, משפחתו עבדה בכבשני השמדה. חיפשתי דרך להקל מעליו מעט היגון. ידעתי שאם אני ארקוד לפניו, יעלה לו חיוך על פניו. הצלחתי משהו. הייתם עושים את זה?
צריך להיות החזון איש בשביל להבין בכלל מה אפשר לעשות. אל הבית של החפץ חיים הגיע בחור ממרר בבכי, הרופאים זיהו בגופו מחלה נוראה, מחלת הנפילה. החפץ חיים אחד עם אותה ועודד אותו במילים חמות. הוא בכה חפץ חיים ששמע על המחלה של הבחור הצעיר, ואמר לו כממתיק סוד, תלך לעיירה פלונית, יש שם אדם פלוני, תקבל ממנו ברכה, בעזרת השם תתרפא, אבל אני מבקש ממך שלא תגלה לאיש ששלחתי אותך אליו. עשה כדברו והיה נס, התרפא מהמחלה. אחרי שנים רבות אחות אשתו קיבלה את אותה מחלה, וכיוון שאשתו ידעה שהוא נרפא ממחלה זו, הפצירה בו שיגלה איך הוא התרפא. הוא ידע שאסור לו לגלות כי הוא הבטיח לחפץ חיים, אבל בסוף אתם יודעים, אישה לוחצת, הבעל נכנע, גילה לה שהוא הלך לרב פלוני ששלח אותו חפץ חיים, הוא ברך אותו ונתרפא. ברגע שהוא גילה, חזרה לו המחלה. חזר לחפץ חיים וסיפר לו, אני מצטער וזה ופה ושם. אמר לו, גם אני מצטער, אני כבר לא יכול לעזור לך. הוא אומר, מה הבעיה? תשלח אותי עוד פעם. הוא אמר לו, אני שלחתי אותך בשביל שלא תדע, אבל אני התעניתי 40 יום תענית בשביל שאתה תהיה בריא, ועכשיו אני זקן מאוד, לא יכול כבר להתענות 40 יום. זה מה שאני למדתי מהחפץ חיים בסרט חיו יחיה, ששמעתי שהילד יצא מהבטן בלי דופק 20 דקות, קיבלתי 40 יום ועוד שניים, וברוך השם הוא ניצל והיום הוא חי. אותו דבר עשה רבי עקיבא, גם ממנו למדתי שהיה אחד שהיה נושא עצים והוא הבין שהוא לא מהחיים, שאל אותו, מאיפה אתה? חיים ומתים? מה לא מתים? מה אתה עושה? אומר, כל פעם מוציאים אותי ושורפים אותי מחדש, כל יום אני מביא עצים ושורפים אותי. למה? אומר, הייתי רשע גדול. אמר לו, השארת בן? אומר לו, השארתי אישה מעוברת, לא יודע מה היה, איפה, באיזה עיר, נתן לו כתובת, הלך לעיר, בירר על הילד, כללו את הילד ואת אבא שלו, רשעים ארורים. מצא את הילד, אמר לו, בוא אני אלמד אותך קצת תורה, אבא שלך בצרות בגיהנום, תציל אותו. לא רוצה הילד לשמוע כלום, לא אכפת לו מאבא שלו. התענה 40 יום רבי עקיבא שהילד הזה יסכים לשמוע אותו, זה הועיל, לימד אותו והצליחו להוציא את האבא מהגיהנום. זה נושא בעול, נושא בעול עם חברו. והיו פה כמה, וואה זה הרבה, אבל לא מזמן, שנתיים בערך, עשינו תענית גם כן למעלה מ-400 איש, 3 ימים רצוף, בלי אכילה ושתייה, 72 שעות. אחד הדברים שביבי ירד, וביבי ירד. אולי צריך עוד פעם? נשקול את זה. מכל מקום, נושא בעול, זה אדם שמסתכל בצרות אחרים ומשתדל לעזור, ולאו דווקא צרות, אפילו בחסרונות. הגאון רבי יוסף שלמה קיינמן, הרב מפונוביץ, זכר צדיק וברכה, היה אחד התלמידים המובהקים של החפץ חיים. איך הוא היה אצלו? הוא התכוון ללכת לישיבת בטלז, ללמוד, להיות למדן, שם למדו להיות למדנים. אבל כשהוא הגיע בדרך, הוא אמר, הוא יעבור דרך החפץ חיים, הוא עוד לא היה תלמיד שלו, ואז הוא הגיע לבית ושמע בכי, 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 שאל מי בוכה? אמרו לו, חפץ חיים. אמר, על מה? אמרו לו, קיבל הודעה בטלגרף שיולדת מקשה ללדת, והוא בוכה ומצר בצערה. שאל, היא בת משפחה? אמרו לו, לא, הוא לא יודע אפילו במי מדובר, אבל שלחו לו טלגרף להתפלל.
אז למה הוא בוכה אם הוא לא מכיר אותה? אמרו לו, הוא לא יכול לשמוע שבת ישראל נתונה בצרה, והוא לא פורץ בבכי מר. הוא אומר, באותה שעה, החלטתי שאני מעדיף להישאר פה עם החפץ חיים, כי חשבתי שהחפץ חיים הוא רק גאון בתורה, הוא צדיק יסוד עולם קדוש וטהור, אבל לא ידעתי שאפשר ללמוד אצלו גם שיעור נפלא בנסיעה בעול עם הזולת. אמנם רציתי לנסוע לטלז להיות למדן, אבל נתקעתי אצלו שש שנים הוא היה תלמיד קרוב אצל החפץ חיים, רק בגלל הבכי הזה של נסיעה בעול עם יולדת שהוא לא מכיר בכלל. הגמרא בסנהדרין כף אומרת, שקר החן והבל היופי, אישה יראת השם היא תתהלל. שקר החן זה הדור של משה ויהושע. רש"י אומר, הם עסקו בתורה הרבה. הבל היופי זה הדור של חזקיה המלך, שעסקו בתורה יותר, כי בדקו מדן ועד באר שבע ולא מצאו תינוק ותינוקת שלא היו בקיאים בלכות טומאה וטהרה. ומי זו אישה יראת השם היא תתהלל? זה הדור שרבי יהודה ברבי אלעאי, שהיו שישה מתכסין בתלית אחת ולומדים תורה. למה הם השתבחו כל כך? אז הפשטות זה בגלל שהיו עניים, ולמרות העוני שלא היה להם כסף לכל אחד לסמיכה, היו שישה מתכסים בתלית אחת, אבל למרות העוני למדו תורה, לא הלכו לחזר על הפתחים ולא הלכו לכלום. אבל הגאון רבי חיים שמולביץ, זכר צדיק וברכה, אומר הסבר עמוק יותר. מצד הטבע תלית אחת לא יכולה להספיק לשישה אנשים, אז איך הם התכסו בתלית אחת? למה שישה לא יכולים לתלית? כי כל אחד מושך, אז איך אפשר? אבל אם כל אחד מכסה את השני, אז יכולים שישה להיכנס תחת תלית אחת. זו הייתה המעלה של הדור של רבי יהודה בר אלעאי. לא רק עניים, גם כל אחד דואג לשני. זה נקרא נושא בעולם חברו. זה נקרא אישה יראת השם היא תתהלל. הדור שלהם יותר גדול מהדור של חזקיה המלך ומהדור של מתן תורה. עוד סיפור עם הרב הגאון רבי שמעון שוואב. הוא רצה ללמוד בישיבה של רבי ברוך בר לייבוביץ', אסף את הדברים, הגיע למקום והסבירו לו שזה הולך יומים. מה זה יומים? כל יום אתה אוכל במקום אחר, כי אין, לא היה ישיבות מסודרות כמו היום שבישיבה יש חדר אוכל והכל בלינה, אז משפחות היו מארחים. אבל אמרו לו שהסידור שיכולים לסדר לו כרגע זה בלי שני ורביעי, כי אין עוד משפחות כרגע שיתפנו. אבל אם יהיה יגידו לו, אם לא הוא צריך לדלג יום אחד שהוא לא אוכל, כי אין איפה לאכול. הוא כבר אמר, זהו אני חוזר בחזרה. אבל מה קרה? לפני שהוא עוזב הוא אמר למשגיח, אני הולך, אני לא יכול לשאר מקום כזה. אמר לו, תעלה, יש למעלה אישה שהיא דואגת ככה אלמנה לתת לכל הבחורים לשתות אצלה תה חם, אז תשתה לפחות תה חם לפני שאתה נוסע. ואז מה קרה? אחד הבחורים בטעות פגע בכוס תה, וכל המים הרותחים נשפכו על רגל של אחד שישב לידו. ואז הוא אמר, אוי ואבוי, גברת זלדה, ליאנקל אין כוס תה, נשפך התה, תביא לו בבקשה כוס אחרת. וואו, במקום שהוא יגיד, וואי, הרגל שלי, מה עשית לי, ולקלל וזה, הוא אומר, יואו, נשפך לו תה, אין לו תה, תביא לו תה. הוא החליט להישאר שם וללמוד. מקום כזה, שזה מה שהם מלמדים את הבחורים, שאחד דואג לשני ולא מסתכל על הכאב של עצמו. וואו, זה מקום. לשאת בעול זה לא רק בעיתות צרה ומשבר,
גם כשיהודי שרוי בשמחה וססון, צריך לחוש את תחושותיו, לשמוח בשמחתו ולהראות לו פנים צוהלות. גם זה נקרא נושא בעול. כתוב אצל הקדוש ברוך הוא, ויראו את אלוהי ישראל ותחת רגליו כמעשה לבנת הספיר וכעצם השמיים לתואר. מה זה לבנת הספיר? הקדוש ברוך הוא הניח כביכול תחת רגליו לבנה לזכור את השעבוד של ישראל במצרים בחומר ובלבנים. ומה זה כעצם השמיים לתואר? שהוא שמח בחדוות גאולתם של ישראל שיצאו ממצרים. אז הקדוש ברוך הוא בעצמו השתתף בשמחה של עם ישראל בצאתם ממצרים. ועכשיו סיפור לא יאמן. תראו על מה מבזבזים גדולי ישראל זמן. המקובל רבי יהודה פתיה, זכר צדיק וקדוש לברכה, הגיעה אליו אישה זקנה, מבקשת ברכה. נתן לה ברכה מעומק הלב, והזקנה שולחת יד לסל הבלוי, מוציאה לפת, ואומרת לו, חכם, הבאתי לך מתנה. בבגדד, הלפת היא מאכל עניים. רבי יהודה פתיה חי ברווח. מה הוא אמר לה? קרא לרעייתו הרבנית, אמר לה, ברצוני לברך על הלפת בנוכחות האישה שהביאה אותה. בבקשה תבשלי את הלפת, תושיבי את הזקנה לצידך במטבח. ואמר הזקנה, תמתיני עד שהלפת תתבשל. הפנים של הזקנה, אור הוא כאור החמה. ישבה במטבח, אחרי שעה חזרה הלפת, הרב ביקש שהיא תיכנס שוב, ובמאור פנים חתך את הלפת וברך בורא פרי האדמה. והזקנה ענתה אמן כשהיא מאושרת, ורק אז שלח אותה לדרכה. גם זה נושא בעול עם חברו. אם הזקנה טרחה והביאה את המאכל הפשוט, כנראה שאין ידה משגת יותר, אבל היא ראויה להתייחסות מופלאה, כאילו אוצר של זהב. איזה רגשות לבני אדם. הקדוש ברוך הוא מידתו לנהוג מידה כנגד מידה. גם מי שנושא בעול עם הזולת, השם יישא בעולו גם כן. אדם שמשתתף בשמחה ובצער של חברו ונושא בעול, השם יישא בעולו שלו. יש לזה הרבה הוכחות. נגיד אחת, משה נתבקש לאסוף את 70 איש מזקני ישראל. כך אמר לו השם, אספה לי 70 איש מזקני ישראל אשר ידעת כי הם זקני העם ושוטריו, ועצלתי מן הרוח אשר עליך ושמתי עליהם ונשאו איתך במסע העם. ונשאו איתך במסע העם. אתה נושא בעול, הם נושאים בעול, הם יישאו במסע העם. מה הם היו מיוחדים השבעים? אשר ידעת כי הם זקני העם ושוטריו. למה הם יכולים לשמש מנהיגים של העם? המדרש אומר, הנוגסים המצריים היו סופרים כל יום תלוונים, ואם מוצאים שמישהו החסיר, היו מקים את השוטרים היהודים שהיו ממונים על הישראלים שיגמרו את מכסת הלוונים. וכיוון שלא סיימו, השוטרים האלה קיבלו את המכות ולא היו מוכנים למסור מי לא סיים את המלאכה, והיו אומרים, מוטב לנו ללקוט ולא ייקשלו העם. עליהם אמר הקדוש ברוך הוא, אספה לי 70 איש אלה אשר ידעת. אותם הזקנים שמסרו עצמם ללקוט במצרים, הם יבואו ויתלו את הגדולה. והדברים מהירים כאור החמה.
מסירות הנפש של שוטרי העם במצרים לא נשכחה לולא רגע אחד, והשם חיבב אותם חיבה יתרה על שנתנו נפשם להצטער בצער הזולת, וגמל להם הבורא, נתן להם את מינוי הכבוד שיהיו מנהיגי העם לצידו של משה רבנו. נסיים בשני דברים. בספר חסידים סימן תף למד דלת, אדם אחד הייתה בו מידה מרובה של השתתפות בצער הזולת. כל פעם שהיו אבלים בעיר, חלץ נעליים בחזרה הביתה להצטער עם האבלים. כל פעם היה הולך יחף כששומע שיש אבלים, חוזר הביתה בלי נעליים. מן השמיים זימנו שיום הפטירה שלו היה בתשעה באב, שכולם הולכים יחפים, ולקחו אותו ללוויה יחפים, כולם יחפים. מן השמיים רצו להראות שמעשיו היו רצויים, לכן גלגלו את פטירתו ביום שכולם ילכו יחפים כמו שהוא היה. אז רואים שיש נחת רוח לקדוש ברוך הוא שאנשים נוסעים בעול עם אחרים. ומעשה לא יאומן כי יסופר. אלמנה אחת הייתה בשכונתו של רבן גמליאל, מתו לה שני הבנים, והיא בכתה 7 שנים רצוף, כל יום כל יום כל לילה היא בוכה, ורבן גמליאל יושב ובוכה עמה כל הלילה עד שנשרו ריסי עיניו. וכשידעו מזה התלמידים פינוה משם. עד איכן מגיעה המידה של נסיעה בעולם הזולת? רבן גמליאל במקום לשבת ללמוד תורה יושב ובוכה עם האלמנה הזאת, עם האישה הזקנה הזאת, ושעולמה חשך בעדה מדי לילה 7 שנים. אנשים לא בוכים על הילדים שלהם 7 שנים, ועל ההורים שלהם לא בוכים 7 שנים, והוא יושב ובוכה איתה 7 שנים. נשרו לו הריסים מהעיניים מרוב בכי. גם אם אנחנו לא מסוגלים ודאי, אבל לכל הפחות בואו נשים לב מעכשיו וננסה לסגל לעצמנו קצת נסיעה בעול עם הזולת, לחוש בכאב, בשמחות, מכאובים, מועקות של אחרים, של הקרובים, ואז נזכה להיות בגדר הזה של נושא בעול עם חברו, ובשמיים יישאו את כל העול שיש עלינו והיה אמור לבוא ויסירו אותו מעלינו. כדאי, משתלם ונכון. תודה על הקשבה. שאלות למי שיש, בבקשה. כן, שאלות, לא ברכות. שאלה, תן לגברת שמה שאלה. תרימי את היד. יופי. קחי. יש לי שאלה. אם בורא עולם, כולנו יהודים וכולנו הילדים שלו, והוא אוהב את כולנו. והוא אוהב כל אחד ואחד, כמו שכולם אומרים. אז למה יש ילדים שיש להם מחלות? למה ילדים שיש להם סרטן? מה אשמים הילדים? אנחנו הגדולים עושים את החטאים, אבל מה אשמים הילדים עצמם? יופי. קודם כל, אם זה ילדים עד גיל 13, אז אפילו בית דין לא מעניש אותם אם הם יעשו עבירות. ומשמיים לא מענישים עד גיל 20. אז אם הילדים האלה לקו לפני הגילאים האלה, אז זה לא בגלל עכשיו, אלא בגלל גלגול קודם. כי הקדוש ברוך הוא מביא אנשים שלא תקנו את עצמם בפעם הראשונה שהם ירדו, יש אפשרות להביא אותם בגלגול להשלים את התיקון. והתיקון יהיה בהתאם לקלקול שהם עשו. ומביאים אותם להורים כאלה שראויים לעונש של ילד כזה שסובלים איתו ביחד.
לפי מעשיהם, בן של עכשיו, בן של קודם. אם זה מעל גיל 20, זה כבר בעוונות שלהם. זאת אומרת, הם עשו עוונות, והעוונות האלה יכולים להביא עליהם את כל מה שציינת. אבל אם הם באים כגלגול, אין להם את רשות הבחירה. הרי בורא עולם שלח אותם כאילו שהם חולים, וככה הם אמורים לחיות עד סוף חייהם. הם לא יכולים להשתנות. ילד שנולד... עד מתי שהשם קבע הם יחיו, ולא תמיד הם גם יתקנו. יכול להיות שהם יתגלגלו עוד פעם. זה לא באמת רשות הבחירה לחיות חיים נורמטיביים. לא הבנת. ניתנת לאדם רשות הבחירה בפעם הראשונה שהוא בא. אחרי שהוא עושה עוון, אין בחירה אם אתה רוצה לקבל עונש או לא. לא שואלים אותך אם תקבל עונש. אתה הזמנת את העונש בעצם זה שעשית את העוון. הם בגלגול הראשון עשו עוונות, ולכן הם צריכים לקבל את העונש. יש אפשרות גיהנום, יש אפשרות כף הקלע, יש כל מיני אפשרויות, אחת מהם זה גלגול. בשמיים החליטו שהם יחזרו בגלגול לקבל את העונש. הם לא יכולים לבחור אם יהיה עונש או לא, כי הם כבר חטאו. אבל לא הבנתי, איך הם חטאו לפני שהם נולדו בכלל? בגלגול קודם. נגיד את קוראים לך שרה, היית בעולם פעם ראשונה, חיללת שבת נגיד, לא חזרת בתשובה, נפטרת. חזרת בגלגול רבקה, ועכשיו רבקה תצטרך להתייסר באיזה סוג של ייסורים שבחרו לה בשמיים. עכשיו היא מתקנת את שרה, זה באמת אותה שרה, רק עכשיו קוראים לה רבקה, אבל זה אותה נשמה. אותה נשמה שהייתה שרה וחיללה שבת חוזרת בתור רבקה במשפחה חדשה אחרת, והיא צריכה לתקן. הבנתי יוך? כן, הבנתי. יופי. תודה. שאלה נוספת. הנה בחור פה על כיסא בצד על המדרגות. שלום כבוד רב. זה בהקשר לשאלה שלה. כשיגיע שנת 6,000 או שיגיע הגאולה במהרה קודם, מה שיגיע קודם, רגע, אני אתחיל לנסח את זה מחדש, שנייה. איך יקומו אנשים? לא בדיוק, לא בדיוק. אנשים שנפטרים פה בעולם, נגיד יעשו את התיקונים שלהם, עלו לשמיים, נהנים מזיו השכינה, נהנים מגן עדן, כל טוב ויפה שם, בעולם הבא. יגיע תחיית המתים, יצטרכו לחזור לתחיית המתים, לגופות שלהם, כל אחד עם כל חלקי הנשמות יגיעו לגופות שלהם, ואז בעצם בסופו של דבר הם יעזבו את מה שטוב להם בעולם הבא, לעולם הגשמי שוב פעם. למה שעשו את זה אם טוב להם למעלה? קודם כל אתה צריך להבין, עולם הבא זה עולם חמישי, עולם שני זה גן עדן או גיהנום, עולם הבא זה האחרון, זה אחרי ימות משיח, אחרי תחיית המתים. הגן עדן זה הכנה לקראת הימים שיבואו אחר כך, שזה זמן תחיית המתים ועולם הבא. ומרגילים את האדם קודם כל לקבל רוחניות בכמות כזאת כמו שיש שם. בגן עדן, בוא נגיד שאתה מגיע לגן עדן, עם תיקונים או בלי תיקונים, ואתה נמצא ברמה של השם שלך, זה מי שאתה, מה שטרחת זה מה שקיבלת. אתה לא יכול לעלות למעלה יותר גבוה גבוה, אתה לא תגיע לרשי ולא לרמב״ם ולא כן? אז תהיה תקוע פחות או יותר בשכונה. עכשיו, בתחיית המתים, יקומו כל גדולי העולם, מהאדם הראשון ונוח ועבר ואברהם ויצחק ויעקב השבטים, כולם. ואתה תהיה איתם ביחד פה. זה דבר אחר לגמרי לגמרי, שגם בגן עדן לא יכולת לזכות לו. ואחרי זה, אחרי 1,000 שנה שהסתיימו 1,070, כולם הולכים לעולם הבא, מי שראוי לפי מה שהוא הכין.
וזה המדרגה הקבועה שלו. הבנתי יוחה? הבנתי יחי. יופי. בוא תן לבחור פה, תרים את היד, תרים. כן. ערב טוב כבוד הרב. ערב טוב. הרב דיבר לפני 4.5 שנים, הייתי פה. הרב דיבר אז על הבונים. החופשי. אז לא הבנתי מה זה בכלל, שום דבר. ישבתי בשיעור, אמרתי מה הרב מדבר. היום אחרי כל מה שעובר בתקופות האחרונות, מה שאנחנו רואים קורונה וכדומה, אז התחלתי לחקור את זה ולחקור ולחקור. ועכשיו לגבי מה שהרב אמר בשיעור של היום, איך זה מתקשר עם זה ביחד? באמת, איך אני יכול לעזור לבן אדם שהוא הלך בדרך שהוא לא יודע, טועה? אתה מתכוון לבונה חופשי או לחילונים או למי? לכל מי שנסחף אחרי כל הביבי וכל מה שהולך. תעשה כמוני, תעשה וירוס טבעי, תוציא תוכניות. וכמה אנחנו אוחזים היום? 600 כבר, 630, משהו. כל יום תוכנית, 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 ובזה אני מעורר את האנשים שידעו תמיד מה האמת ומה השקר. אז אתה לא יכול לעשות תוכנית כמוני, תיקח את שלי ותפיץ בקבוצות, תפתח קבוצות ותפיץ, ככה תזהיר את האנשים מחיסולים ומה בונים ומה בבונים. אם הרב יכול להרחיב קצת בזה יותר. איפה אני ארחיב עכשיו עם הבונים? לא נגמור. זה מתחיל ממגדל בבל. היום אתה רואה את העין בכל מקום, את העין ואת השפיץ כמו שיש בדולר האמריקאי. אצלי בעבודה יש שתיים הרב. שני בבונים? טוב, תכניס אותם לגן חיות. המצב הוא על הפנים, כי אנשים צורכים תשקורת. התשקורת מגויסת, מממנים אותה, היא לא יכולה להגיד את האמת. אם היא תגיד, יעיפו אותה. לא יכולים. הנה יש שופט אחד, טירקל, בדימוס, אמר עכשיו שהוא מסכים עם כל מה שרוצים לעשות רפורמה משפטית. אבל הוא חריג, הוא כבר בדימוס. כבר אי אפשר לעשות לו משהו, אבל כבר לא ישמיע אותו אחרי זה. גמרנו, התשקורת קבל הוראה, אותו לא מעלים. זאת אומרת, כל מי שחורג מהמיינסטרים, זהו, נפסל. מוחקים אותו כמו רופאים. רופא שיגלה שהחיסונים מסוכנים, מפוטר. יש אחת בעלת תשובה מסכנה באילת, היא הייתה 13 שנה בקופת חולים מכבי, באה אליי איזה זקנה, אמרה לה, אל תעשי את החיסון. הם ידעו מזה, פיתרו אותה. עכשיו היא תובעת אותם, הם ישלמו כי... היא הייתה חכמה, עשתה משהו שיוכיח במשפט שזה לא הסיבה רק, אלא הם אמרו סיבות אחרות, והיא תנצח, אני מקווה. בכל מקרה, כל מי שסוטה, אומרים שהוא קונספירטור, זהו, הם לא. הם לא, הם כולם ישרים. לכן, יש ערוץ 14 שהוא ימני, כל השאר שמאלנים. אז הם לא רוצים להתראיין. לא רוצים להתראיין שמה. למה? שמה חושפים קצת יותר את האמת. אז זה בעיה. אז זאת אומרת, כל מי שלא מנגן לפי החליל, פסול, מלגלגים עליו, ובלגלוג, מכסים הכל. קורח היה יכול לנצח את משה רבנו בוויכוח? לא. אז מה הוא עשה? לגלג עליו. לצן, נהיה לצן, צחק עליו, זה, זה, זה. תגיד לי, תלית, יש בה חוט אחד חלט? האם יש לי תלית שכולה תחלת, האם היא תפתור אותי מה זה, זה, לצנות ככה, זה. בית שיש בו מזוזה, מזוזה, מזוזה אחת בפתח. אם כל הבית שלי מלא ספרים, אז אני צריך מזוזה, מזוזה. ככה הוא מסתלבט כזה. עד עכשיו הוא צועק, משה אמת, בתורתו אמת, והוא שקרן. אתה מבין? זה בסוף. אבל מה לעשות? עד לרגע שבלעה אותו האדמה, הוא עדיין גרם לסחוף. 250 ראשי סנהדראות, גאוני עולם, בדורות ההם. הוא הצליח להשפיע עליהם עם מה? עם ליצנות. לא עם הוכחות, עם ליצנות. אני בווירוס טבעי מביא הוכחות. לא קורא לזה קונספירטור וזה. תענה להוכחות, בוא נתמודד. ששתהיסט? עוד משהו קטן? משהו קטן. יש...
יש דיבור כזה, כאילו, אני בדקתי את זה וחקרתי את זה, כאילו, אם הרב מכיר את הרב חן שאולו והרב... עזוב אותנו מהשטוחה והעגולה, די, די. הרב לא מדבר על זה. די, שטויות, אתם כל הזמן תפסים. זה הבעיה של עם ישראל, שטוחים או עגולים? לא, אבל זה גם קשור לבונים. זה שאלה שטוחה הזו. כן. כן, לא, מאחורה, מאחוריך. שלום כבוד הרב. שלום, שלום. בהמשך לשאלה של הבחור, רציתי לדעת אם בנבואות אחרית הימים מדברים על הסדר העולמי החדש שמתכננים לנו. כן, כתוב בפרק שני בתהילים, למה רגשו גויים ולאומים יגעו ריק, התייצבו מלכי ארץ ורוזנים נוסדו יחד נגד השם ונגד משיחו. יושב בשמיים ישחק, השם ילעג למו, אז ידבר אלמו באפו ובחרונו יבעלמו. ואז ואני נסחתי מלכי, ואז הוא יבחר במלך המשיח, והוא יקרקס אותם בהבל פיו. תודה רבה. אי מינות. כן. תן לו פה בחור, הנה שורה ראשונה. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. חזק וברוך על השיעור הנפלא. היה לי שאלה באחד מההרצאות שראיתי, לגבי ייעוד האדם בעולם. מה? ייעוד האדם בעולם. ייעודו. ייעוד. כן, אם הוא לא מקיים. יצטרך לחזור עוד פעם. ואיך הוא יודע מה... מה שנותנים לו קשה בעולם הזה, הוא צריך להתמודד עם זה. כל דבר שקשה לך, זה סימן שבאת לתקן אותו. נגיד אתה נומי נומי, אוהב לישון, לא אוהב לקום בבוקר, למרות שכתוב התגבר כארי, הלכה ראשונה בשולחן ערוך, אז אתה צריך חביבי לקום מוקדם. אם יש לך כל מיני... דברים לא טובים, לא נגיד מה, אז אתה צריך לראות איפה שקשה לך להתמודד, שם אתה צריך להתמודד. כמו רבי מתיה בן חרש, שהוא התגלגל לתקן את פלטי בן לייש, שראה את אשת דוד המיועדת ונהנה, אז הוא לא נכנס בעולם האמת במקום שזיו השכינה, הורידו אותו כמתיה בן חרש, והיה צריך לא ליפול בעיניו. ולכן הסתגר ולא ראה עד שהיצר הרע השטן בא אליו כאישה יפה, והוא שימה את עיניו בשביל לא להיקשר. כי הוא ידע שהוא בא לתקן זאת. כך אומר הבן איש חי. אז זאת אומרת, מה שקשה אתה צריך להתמודד. איך אדם יודע אם הוא עושה את המצוות שלו? הכל אתה צריך לעשות, אבל יש דברים שיותר קשה. אם יש משקל בכלל במה שהוא מבצע, במה שהוא מצליח ומה שהוא לא מצליח. אם הוא ילמד את ההלכה בכל נושא עד הסוף, אז הוא ידע אם הוא עושה כראוי או לא. אם הוא לא ילמד, הוא אף פעם לא ידע, והתברר לו שהוא חילל שבת כל השבתות. כי מי שלא למד כל הלכות שבת, ודאי שהוא מחלל שבת. חייב ללמוד את ההלכות. ואם יש לו דברים שקשה, הוא צריך ודאי ללמוד אותם היטב היטב, הדק הדק, בשביל לדעת שהוא עדיין לא ממשיך להיכשל. זה סוג של ניסיון שהוא צריך לעבור? ודאי, זה הגלגול שלו, הוא בא עוד פעם, כולנו מגולגלים, שלא יהיה ספק, כן? וצריך לתקן את מה שהכי קשה. כל הדברים שקשה. חוץ משאר המצוות. יש דברים אתה עושה בכיף אולי. זה לא בעיה, לא בשביל זה באת. אתה צריך לעשות, אוי ואבוי אם לא תעשה. אבל מה שקשה לך, שם אתה צריך להתמודד. איך הוא יכול להתמיד? איך יכול? רצון אמיתי. להתמיד כל הזמן באותו רמה. מה הבעיה? אני כבר 45 שנה מתמיד ללכת להרצאות בכל העולם. מה הבעיה? מתמידים. אני מתפלל בנץ כבר מתמיד שנים רבות. מתמיד. מה הבעיה? אני מניח תפילין כל יום מאז שחזרתי בתשובה, מתעטף בטלית, מברך הכל. מה הבעיה? מה זה להתמיד?
למה אנשים מתמידים ללכת לעבודה? אם יש סוג של קושי שיש בעולם? אין קושי בשום דבר עם רצון. עם רצון אין קושי. בלי רצון הכל קשה. אם היית יודע שעל כל מצווה שקשה לך, כשאתה גומר אותה מקבל 5,000 דולר, זה הייתה מצווה אהובה עליך. אז הוא היה מקיים את הציווי, אם הוא היה מקבל כסף. נכון, אם היה מקבל כסף, אבל הוא יקבל יותר, הוא יקבל עולם הבא. מה זה כסף? אפילו יהיה לך עכשיו את כל אמריקה שלך, יום אחד תמות, יישאר לך משהו? 1.70 מטר בעומק של מטר, סלמת. מברשת שיניים לא ייתנו לך. אבל אם יש לו זכויות, הוא לא יעבור את זה. איך אדם יודע שיש לו זכויות? מה פירוש אם הוא עושה מצוות? יש זכויות. אם הוא לא עושה, יש לו חובות. יש לו עבר של מלא מצוות, ופתאום מנסים אותו במקום אחר בעולם. והוא נופל, אם הוא נופל, הוא יכול להפסיד הרבה מאוד. בחוטא אחד יאבד טובה הרבה. בחוטא אחד יאבד טובה הרבה, אומר שלמה המלך. אדם בחטא אחד יכול לעשות חילול השם כזה גדול. זה סוג של מלחמה איתו? או זה... זה מלחמה כל הזמן, כל החיים נלחמים איתו, נלחמים איתו ממקום גבוה כי יהודים שיש לו יכולת... לא, מלחמה גבוה, זה יצר הרע נלחם בכולם, לא בך רק בלבד. כולם נלחם איתם. הוא מצליח להפיל את כולם, אל תדאג. אבל יש כאלה שקמים, חוזרים בתשובה. יש כאלה שלא. כי אולי הוא יודע את היכולת שלו והוא לא מנסה... אין דבר כזה שמנסים אדם מה שהוא לא יכול. מה שהוא לא יכול זה לא ניסיון, זה אונס. לא יגידו לך תרים 500 קילו אם לא תקבל עונש. אדם לא יכול להרים 500 קילו. מה שאתה יכול, יכולים לנסות אותך. מה שאתה לא יכול, לא ינסו אותך. חזק וברוך. תהיה בכי. תודה. שאלה אחרונה. תן לחבר'ה האלה מאחוריך, כן, הנה. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. אני יכול לספר סיפור קצר? למה לא? אם זה מעניין, אנחנו נשמח. מעניין, מעניין. לפני בערך כמה חודשים, עוד לפני בערך כמה חודשים, חצי שנה בערך, אז כאילו... מתי הייתי... יראו אותו? מתי יראו אותו? כן? רואים. עכשיו רואים אותו, כן. אז לפני בערך, פוקוס. כמו שאמרתי, 6 חודשים, הייתי כאילו ממש בן אדם כאילו שכל הזמן לומד תורה וכל הזמן כאילו... הייתי כאילו משתף עם הרבה אנשים, זקי הרבים, הייתי בן אדם כאילו טוב כזה, כמו שזה. ואז אחרי בערך חודשיים אני חלמתי חלום על הרבי מלובביץ' ועל הרב קוק, שהם לימדו אותי תורה על המשיח, ואז היו לי הרבה שאלות לגבי החלום הזה. והלכתי, שאלתי מישהו ואז הוא אמר לי שזה דבר שמקרב את המשיח. מי זה המישהו? זה היה, לא יודע, זה חרדי, אני לא יודע. חרדי? מה, הוא פותר חלומות? הוא יוסף? לא יודע. צופנת פענח? הוא כבר יודע לפתור חלומות? ואז אני כאילו ממש אחרי... בערך 10 ימים, ממש כאילו לא היה לי מצב רוח לכלום, ממש ירדתי. למה? מה הוא אמר לך? אני לא יודע, פתאום כאילו הרגשתי שלא בא לי יותר כלום. מה? אחרי שראית את הרבי ואת הרב? כן, אני יודע. מה קרה? אני לא יודע, פשוט... והפסקתי עם הכל. אז אני אומר לך שהחלום חרטה ברטה. אוקיי. ותחזור להיות מה שהיית. ואני אתן לך ציצית, בוא תעלה לפה, אני אביא לך ציצית. ומהרגע תתחזק. בוא, גם אתה רוצה, בוא, גם אתה. והכל יש שם נאמר, והכל יום
שהחיינו. ברוך אתה. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם. שהחיינו. שהחיינו. וקיימנו. וקיימנו. והגיענו. והגיענו. לזמן הזה. לזמן הזה. אמן. אמן. תודה רבה לכם, אני נותן לכם כמה מתנות, תתקרבו פה לפני הבמה בעזרת השם. הכל ילדוך, והכל ישבחוך, והכל, והכל, והכל יאמרו, אין קדוש כשר. הכל ילדוך, והכל ישבחוך, והכל, והכל, והכל יאמרו, אין קדוש כשר. מקדש שמי שבת, עם